ב-25 באוגוסט 1966 נולד רוני מרום באילת, בן לאלכס וסילבי שעלו לבדם לארץ ונפגשו בעיירה הדרומית. ב-1972, כשרוני בן 6, עובר את משפחתו לנגב המערבי, כדי להיות בין המשפחות החלוצות שיקימו את מושב תלמי אליהו. כבר בגיל צעיר, לוקח רוני חלק בעבודות המשק וסופג את אהבת הארץ והאדמה, המלווה אותו עד היום. ב-1981 עובר רוני ללמוד בפנימייה הצבאית בתל אביב. ב-1984 מתגייס רוני לצבא ומתנדב ליחידה הקרבית המובחרת מורן. ב-1988 מתחיל רוני לעסוק בספורט הטריאטלון ומקפיד להמשיך ולשלב פעילות ספורטיבית בשגרת יומו. ב-1990 בעקבות הישגיו הצבאיים מתקבל רוני למסלול לימודים ומסיים תואר ראשון במזרחנות באוניברסיטת תל אביב. ב-1996 נושא רוני לאישה את שמחה, אותה הכיר עוד מגיל 12 באילת. בשנת 2000 משלים רוני תואר שני במדעי המדינה וביטחון לאומי במסגרת לימודיו במכללה לביטחון לאומי. ובשנת 2001, בגיל 35 בלבד, מקבל רוני מרום דרגת אלוף משנה. באותה שנה עוברים רוני ושמחה לגור במכמורת, ושם גם נולדים התאומים הראל ויוחאי. ב-2005 עוברת המשפחה לגור במצפה רמון. בשנת 2008 מסיים רוני את שירותו הצבאי כמפקד יחידת מורן. במהלך פיקודו זכתה יחידה שנתיים ברציפות בפרס הרמטכ"ל ליחידות מצטיינות. באותה שנה זוכה רוני להתחבר בשנית לאהבת ילדותו, עבודת האדמה, ונוטע כרם זיתים במצפה רמון. ב-2009 לוקח רוני חלק בהובלת פעילות חינוכית קהילתית במצפה רמון, ומקים את כיתת רותם. ב-2012 יוזם רוני פרויקט אפיקים בנגב, מכינה פוסט צבאית לפיתוח חותם אישי לבוגרי צבא. במקביל מתחיל להתגבש אצל רוני הרעיון שאפשר להצעיד את מצפה רמון לעתיד טוב יותר, ומגיש מועמדות לראשות המועצה. ב-22 לאוקטובר זו ההזדמנות של כולנו לבחור בעתיד טוב יותר למצפה רמון.